שלום כולם, כאן בועז פיילר וג'ורג'יה. אנחנו כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ליום שבת, ה-23 לחודש. קודם כל, שבת שלום. הירח היום עומד להיות מלא בלילה באריה. ככה 3 בלילה אנחנו נגיע למצב של ירח מלא. לילה עם המון אנרגיה. ירח מלא באריה זה לא כל כך לילה של שבת בערב, זה יותר כמו לילה של 6 בערב או 5 בערב צריך להיות. אבל עד אז יש לנו ירח שחור, ולמרות שהירח הזה שחור, הוא מתחיל את היום שלו בסרטן, הוא מתחיל דווקא מאוד נעים לפני שהוא הופך להיות שחור, הוא עושה אספקטים יפים לצירים, זה יום שבת שבו מאוד חשוב שנשמור על האנדרטון, ולא על האוברטון, שניקח קצת פחות, ולא נבקש קצת יותר. וככה אנחנו יכולים לעבור את היום הזה באופן מוצלח, כי אפילו שהירח שחור הוא עושה כל מיני אספקטים, שאנחנו לא מחשיבים אותם כשהירח שחור, אבל הם עדיין אספקטים שמשפיעים, כמו 150 לסרס ו-145 לשבתאי, זה אספקטים טיפה פחות, 150 לוונוס, אספקטים טיפה פחות נוחים מבחינת סיפוק ומבחינת מצב רוח, אז באמת, להסתפק במועט היום וככה לצלוח את היום הזה בכיף, לקראת הירח שמתחדש באמת ככה נכנס בערך ב-9:20 בערב, נכנס לאריה ומביא איתו את אותם האנרגיות החדשות והיותר כיפיות שדיברנו עליהן. היום מרקורי ממש ממש צמוד לפלוטו. אז זוכרים כל מה שדיברנו על הקומוניקציה שלנו, אנחנו צריכים מאוד מאוד לשים לב לזה גם היום. ונוס עוברת היום לגדי, כל מה העניין של מערכות היחסים, ההתייחסות שלנו לכספים וחומר ולסיפוק בחיים שלנו הופכת להיות התייחסות יותר רצינית, יותר בוגרת, יותר קבועה, יותר לומדת מניסיון עבר. ואנחנו בעצם לומדים מהעבר שלנו את החוקים שלפיהם אנחנו צריכים לחיות כדי לחיות נכון ולחיות טוב במובנים האלה של ונוס. שיתחיל לנו גם שבוע טוב, תודה שהקשבתם, ונתראה מחר, להתראות.